תפילת איכה הוא כמובן שונה בצורה מאוד משמעותית, האמת יש כל לימוד שונה בצורה משמעותית מכל לימוד, אבל מגילת איכה היא אחרת. בשל העובדה שמדובר כאן בספר קינות, לא מדובר פה לא בסיפור, לא במשהו רציף, מבחינה מסוימת אולי הדבר היחידי שדומה ללימוד איכה בצורה כזו או אחרת הוא פרקי תהילים. וצריך להציב גם נורית הזהרה או נורית הדרכה, לאו דווקא הזהרה, בקשר ללימוד של מגילת איכה. שכן, צריך להזכיר מה הציפיות כאשר אתה לומד פרקי קינה או פרקי שירה כמו שבתהילים. הציפיות לסדר, למבנה, לדברים מעין אלה הן כמובן יותר נמוכות. יש אמנם פרקי תהילים מאוד מאוד בנויים, מסודרים, בצורה שמאוד ברורה, למשל הללו את השם מן השמיים, הללו מן הארץ, מאוד מסודר, מאוד סימטרי, אבל רוב פרקי תהילים הם בוודאי שלא כאלה. ואנחנו כי מדובר בהתפרצות, מדובר פה בשירה, מדובר פה בכל הדברים שהם קשורים לסוגה הזאת, לז'אנר הזה של צורת הביטוי ברוח הקודש. מה כן אנחנו מבקשים? מה שאנחנו מבקשים הוא לנסות טיפה לפענח, טיפה קצת יותר לשים לתשומת לב לדברים, וכמובן אז לסגת לאחור ולהסתכל על השירה כשירה. ולהבין שאין לנו מה לצפות לתבנית לוגית, אנליטית של הדברים, אלא יש לנו מה לצפות להתפרצויות כאלה של תחושות, רגשות, מחשבות, ידיעות, הבנות, סליחה, וכדומה. ושמטרת הלימוד היא להאיר אותם, אבל בסופו של דבר צריך לסגת לאחר מכן שלושה צעדים אחורה, להסתכל על התמונה בכללותה, ואנחנו גם נעשה את זה הרבה פעמים. לספר איכה צריכות להיות בעצם שתי הקדמות. הקדמה אחת היא הקדמה שעולה מתוך ספר איכה, והקדמה שנייה היא, האם יש באיזשהו מקום בתנ״ך איזושהי הזכרה או איזשהו הזכור לספר איכה, שכן יש לנו את קינת ירמיהו על מות יאשיהו שמופיעה בספר ירמיהו, סליחה, שמופיעה קודם לכן. והשאלה היא האם מדובר פה על הקינה הזאת או לא על הקינה הזאת ועוד כן וכן, אנחנו על כל זה אנחנו נדבר הרבה יותר מאוחר ובהמשך, או באיזשהו, אם כי לא בסוף, אנחנו ניכנס לזה באיזשהו שלב. זה מבחינת ההקדמה החיצונית, אבל בואו נסתכל רגע על ההקדמה הפנימית. מבחינת ההקדמה הפנימית, בחלוקה, כמובן החלוקה של הפרקים בספר איכה היא חלוקה אינטגרלית. היא לא, מה שבניגוד לרוב מוחלט של פרקי התנ״ך, שהחלוקה לפרקים, היא טכנית, והיא הרבה פעמים גם לא נכונה. בספר איכה החלוקה היא מאוד הכרחית, כיוון שהפרקים מסודרים לפי א' ב', כן? הפסוקים מדברים לפי א' ב', מה, פרק א', פרק ב' הם, וד' הם פרקים לפי א' ב', פרק ג' הוא א' ב' משולש, כן? א' ב' משולש, ופרק ה' הוא החריג פה שאיננו מסודר לפי פרק א', הוא גם בסגנון אחר, הוא גם בהקשרים אחרים, לכן מדובר פה בעצם בחמישה פרקים, ארבעה מהם מסודרים בסדר א' ב', ופרק ג' הוא באלף ב' משולש, הוא גם פסוקים הרבה יותר קצרים ובסגנון אחר לחלוטין. תמיד כשיש לנו, לפי, כלומר הפרק שמסודר לפי אלף ב', השאלה שאתה שואל את עצמך כלומד, האם מדובר פה בחלוקה מאוד טכנית? או בחלוקה, האם זה הגביל, הייתי אומר את זה ככה, האם זה הגביל את המשורר? או שזה פתח לו אופקים חדשים? למשל, באשרי נראה שזה מאוד הגביל. זאת אומרת, כשאתה אומר אשרי, כלומר תהילה על דוד, ארום עמך וכדומה, אתה מוצא שזה קשה מאוד למצוא קשר בין פסוק לפסוק, וכמות המאמרים שנכתבו על מבנה אשרי, כלומר על מבנה תהילה לדוד, נדמה לי שאפילו נכתב ספר של השופט בזק, ספר, או לפחות מאמר מאוד ארוך, על אשרי שבבתיך, ובמאמצים מאוד גדולים למצוא את המבנה של אשרי, מלמד את, שזה דומה לניסיון למצוא את המבנה של פרשת קדושים, כן? כלומר, אתה מאלץ את הדברים. לעומת זאת, פה בספר איכה אנחנו נראה שהמבנה הזה פתח הרבה מאוד אופקים דווקא בפני המשורר, בעיקר בשל העובדה שאנחנו רואים בהרבה מאוד מקומות קשר בין סוף הפסוק הקודם לתחילת הפסוק הבא, כן? כלומר, בעיקר בפרק ג' זה מאוד מאוד בולט שהדברים האלה ממש אפשרו. תאמרו, איך יכול להיות שמשהו מאפשר אם בעצם הוא מקביל? כן, שהרי אם אתה צריך לפתוח את הפסוק הבא באות מסוימת, זה רק יכול להיות מגביל.
זה לכאורה לא יכול להיות ברמה התיאורטית, זה לא יכול להיות משהו שמאפשר. אתה מוסיף לעצמך עוד כלל, אז ברגע שאתה מוסיף לעצמך עוד כלל, אז הדבר הזה מגביל, אנחנו נטען שיש לזה גם יתרונות, כן? כלומר, שיש לזה גם איזושהי התוויה, יש לזה איזשהו כיוון מסוים שמחייב את המשורר, ויכול להיות שזה מעורר יצירתיות יותר גדולה וכלומר, אנחנו נראה את זה בהמשך, או ליתר דיוק, את זה שכותב ברוח הקודש, אני אומר כל הזמן משורר, אני... מי כתב את המגילה? כל הדברים האלה, אין לנו שום ידיעה מתוך המגילה עצמה. יש לנו אפשרות, אם אכן יש הפניה במקום אחר בתנ"ך למגילה, אז זאת תהיה אפשרות אחת. יש לנו כמובן את דברי חז"ל, שירמיהו כותב את הספר הזה, וגם על זה אנחנו נדבר כחלק מההקדמה החיצונית. מה שאני מציע הוא, שנתחיל ללמוד את מגילת איכה, קודם כל מפרק ג'. נתחיל ללמוד מפרק ג' בשל העובדה שפרק ג' הוא פרק יומני, הוא פרק שמספר את הסיפור של הכותב, וכיוון שהוא מספר את הסיפור של הכותב, אז זאת תהיה בעצם ההקדמה, או זה יהיה המבוא הטוב ביותר להיכנס לתוך ספר איכה, וללמוד אותו, וללמוד על המחבר ועל העולם ועל התחושה. מה עוד שאנחנו מוצאים פה תופעה שכבר דיברנו עליה הרבה פעמים בספר ירמיהו, והיא שגורלו האישי של מחבר הקינה והנושא שעליו הוא כותב שזורים אחד בשני. בספר ירמיהו שלמדנו השנה, הדגשתי את זה הרבה פעמים, שירמיהו משלב בין גורלו האישי, העובדה שהוא ערירי, העובדה שהוא לא נשא אישה, העובדה שהוא גר בענתות על ספר המדבר, העובדה שהוא סובל מתגרת יד אנשים, העובדה שאפילו גם הקשר עם הקדוש ברוך הוא מורכב ומסובך, הדבר הזה קשור, קשר בא להינתק גם לתוכן של הנבואות של ירמיהו עצמו, על נושאים שונים ועל עניינים שונים. ובספר אחד זה כמובן בולט עוד יותר, ובצורה מאוד משמעותית, הגורל האישי והגורל הלאומי. אם כן, אבא נתחיל. אם כן, מספר לנו המשורר על עצמו, לא שוב, לא המשורר, מספר לנו הכותב על עצמו ככה, פרק ג' פסוק א'. אני הגבר ראה עוני בשבט עברתו, אותי נהג ויולך חושך ולא אור, על אחבי ישוב יהפוך ידו כל היום. בלב שרי ואורי שיבר עצמותיי, בנה עליי ויקף ראש ותלאה, במחשקים הושיבני כמתי עולם. גדר בעדי ולא יצא, הכביד נחושתי, גם כי יזעק ואשווה השטן תפילתי. גדר דרכי בגזית, נתיבותי איבה. דוב עורב הוא לי, ארי במסתרים. דרכי שורר ויפשכני, סמני שומם, דרך קשתו ויציבני כמטרה לחץ. הביא וחיליותיי בני אשפתו, הייתי שחוק לכל עמי נגינתם כל היום. הסביעני ואמרורים, הרווני לענה. ויגרס בחצר שיני, הכפישני באפר, ותזנח משלום נפשי, נשיתי טובה. ואומר, עבד נצחי ותאכלתי מאדוני. אם כן, אתם שמים לב שאני הפסקתי פה, למה אני מפסיק פה, למה מוצדק להפסיק פה לפני האות זין? בדיוק, כי פה הוא פונה, הוא פונה החוצה, כנראה פונה לקדוש ברוך הוא, למרות שזה לא כתוב מפורש שזה לקדוש ברוך הוא, אלא מתוארים פה שישה פסוקים, כלומר 18 פסוקים, 6 אותיות, מתואר הגורל האישי הקשה של מה לא ברור כמובן. מה שלא ברור, מאוד ברור מה עבר עליו, כמה דברים שאנחנו תכף נראה, אבל לא ברור מי הוא העושה. כלפי מי, האם כלפי מופנה, שמת לב שכל הזמן מדובר על מישהו שעשה לי כך. הוא גדר דרכי, הוא הכביש באפר, הוא עשה כל הדברים האלה, אבל מי הוא? המישהו הזה. האם הדברים, האם הפסוקים האלה מכוונים אל הקדוש ברוך הוא? זה מה שהקדוש ברוך הוא עשה לי, כלומר בדומה לספר איוב. האם הדברים מכוונים אל נבוכדנצר? האם הדברים מכוונים אל איזשהו משעבד שלישי, אל המלך צדקיהו, יויקים, יויכין? על מי מדובר כאן? הדבר הזה לא ברור, כן? כלומר, מי הוא אותו זה שעשה את כל הדברים האיומים והנוראים האלה למחבר? לא ברור כלל וכלל. מעבר לזה, אני כל הזמן מדבר על המחבר, שכחתי לציין שאני כמובן יוצא מנקודת הנחה שאת כל ספר איכה חיבר מחבר אחד, זאת אומרת שלפחות יש קשר בין פרק ג' לפרקים א', ב' וד' וה' וכדומה, מה שמאוד טבעי שיקרה, ואני לא מכיר מישהו שמערער על זה, אבל בכל זאת צריך לשים לב לכך שאפילו ההנחה הזאת היא לא כתובה במפורש
בכתוב, כלומר, הכל פתוח, ובכל זאת אנחנו כמובן נניח את ההנחה הזאת. אם כן, מה אנחנו יודעים על מחבר ספר איכה, לפי מה שהוא מספר על עצמו? אנחנו מבינים שעוברים עליו, או שעברו עליו, שימו לב שהוא מדבר בלשון עבר, כלומר, זה לא אומר שעכשיו זה לא עובר, אבל זה התחיל. הספר הזה כבר נכנס, נכתב, או הפרק הזה כבר נכתב מפרספקטיבה של... שמתבוננת גם אל העבר, זה לא אומר שבהווה זה לא קורה, אבל שמתחילה בעבר, והוא ראה דברים מאוד מאוד קשים. כן, הוא ראה עוני, הוא בשבט עברתו, כלומר מישהו היכה אותו בשבט. שוב, זה הקדוש ברוך הוא, זה נבוכדנצר, לא ברור. כן, מישהו נהג אותו, לקח אותו לחושך ולאור. גורלו הפיזי, בלב שרי ואורי שיבר עצמותיי. בנה עליי ויקף ראש התלאה, ובמחשקים הושיבני כמתי עולם. כלומר, אם הוא צריך איזשהו דימוי להבין מאיפה אנחנו מתחילים בכלל את ספר איכה, אנחנו מתחילים את ספר איכה בתור חושך מוחלט. בתור תחושה שמה שעובר עליי זה מוות. כן? במחשקים הושיבני כמתי עולם. במאסר גדר בעדי ולא יצא הכביד נחושתי. הכביד נחושתי זה כנראה כמו ב... בכל התמונות האלה שיש, איך קושרים באזיקים, כן, עם איזה כדור ברזל כזה בצד, זאת אומרת, הוא נמצא בחושך, הוא נמצא במאסר, שוב, זה יכול להיות דימוי, וזה יכול להיות ממש במאסר, כן, כלומר, אנחנו לא יודעים, האם הוא נמצא בבור כלא, האם הוא נרכב באיזשהו מקום, או שזה הכל דימויים, לא כתוב, אין לו... שטן תפילתי, מה שיותר ויותר מחזק אותנו, שמי זה אותו גוף שלישי שכלפיו הוא מפנה את הכאב? זה הקדוש ברוך הוא, כן? כי זה בעצם ההוכחה החזקה פה בסוף פסוק ח', גם כי אזעק ושבע שטן תפילתי, כלומר, ולכאורה היחיד שיכול לסתום תפילה, אני אומר על פי הפשט, זה שאמור לקבל אותה. ויותר מזה, הקדוש ברוך הוא הפך לאויב לי, דוב עורב הוא לי ארי במסתרים, שם אותי כמטרה לחץ, אני חש שהקדוש ברוך הוא, או שמי שעשה את זה כך יורה בי כל הזמן. התוצאות הן גם תוצאות, שוב, מאוד מזכירות את איוב. הייתי שחוק לכל עמי נגינתם כל היום, ואני אוכל מרורים, אני אוכל חצץ, ותזנח משלום נפשי, נשיתי טובה. והסיכום של כל החלק הזה עובר, עבד נצחי ותוכלתי מאדוני. כן. מה שאומר, הייתי שחוק לעמי. כן. הוא מדבר כאילו לפני החורבן, לעם אני צוחק. במאסר, כן. כן. כן, בוודאי שזה לכאורה, אם העם עוד צוחק, אז אנחנו מדברים עוד לפני החורבן. כן. אבל אני חושב שאם אני מחפש את הסיכום, לפחות מבחינת התחושה, הסיכום מבחינת התחשה, פסוק י"ח, ואומר, עבד נצחי ותוכלתי מאדוני. כן, כלומר, התחושה שאני מתאר היא העובדה שאני נמצא בבור, בחושך, בבוז, בכאב, אין לי קרוב ומודע. ומה שקשה יותר מכל הוא הכתובת הכל כך בסיסית והכל כך טבעית. שאמירה, זאת אומרת, שצריכה להיות במצבים שכאלה, הקדוש ברוך הוא, הכתובת הזאת נעולה. כן? הכתובת הזאת נעולה כי הוא סתם תפילתי. וכיוון שהכתובת הזאת נעולה והתפילה סתומה, אזי התחושה היא, הפסוק האחרון שקראנו, עבד נצחי ותוכלתי מאדוני. זאת אומרת, ייאוש מוחלט. אם אנחנו מנסים לחפש מהי התחושה של המשורר, של הכותב, לפחות בפרק הזה, או בפתיחה לפרק הזה, הפרק הזה פותח בתחושה של ייאוש מוחלט, שאין למה לצפות, אין למה לקוות, אין איזשהו מסלול של גאולה, אין איזשהו מסלול של תקווה, שישה פסוקים שמתארים את גורלו האיום הנורא של אותו גבר שראה, סליחה, ראה חוויות אישיות מאוד מאוד קשות. תשימו לב שבינתיים לא כתוב פה כלום.
לא על ירושלים, לא על העם, כלומר, לא מה המצב של העם, לא מה הרקע, לא... כל הדברים האלה בכלל לא כתובים. מה שכתוב זה רק, ולכן התחלתי בזה, איזושהי היכרות שהמשורר נותן לנו, אני כל הזמן אומר משורר, צריך להיגמל מזה, שהמחבר אומר לנו על עצמו, על גורלו, על הווייתו, על מה שעבר עליו, ואין לנו שום מושג שבעולם, מה הרקע ובאיזה הקשר. אני רק רוצה עוד פעם להזכיר דבר שאמרנו מקודם, שתי הערות סגנוניות. הערה סגנונית אחת, הפרק הזה שונה מפרקי איכה בשל המקצב, בשל המקצב שלו, אלה הם פסוקים מאוד קצרים, נכון? מאוד מאוד קצרים בעצם לאורך כל הפרק, בניגוד לפסוקים המאוד ארוכים של הפרקים האחרים, בטח שא', ב' וד', ה' פחות. דבר שני, הוא בנוי באלף בית, כלומר עדיין בתחום הסגנוני הוא בנוי באלף בית משולש. זאת אומרת, זה בהחלט פרק שהוא בו הוא כותב על עצמו, לפחות בחלק הראשון, לא את אותה קינה שאנחנו רואים שהוא מתכונן על ירושלים. הדבר השני, אני רוצה עכשיו שתבינו בנושא האלף בית, תראו עד כמה באמת האלף בית פה הוא מאוד לא מלאכותי. כלומר, תשימו לב למשל, בסוף ג', כן? הוא כותב, גדר דרכי בגזית נתיבותי איבה, כלומר הוא מדבר על הדרכים, ודוב עורב היהולי, ארי במסתרים, כלומר עורב וארי הוא בדרך כלל עורב בדרכים, כן? או דרך קשתו וציווני כמטרה לחץ, הוא מדבר על קשת, הביא וחילותי בני אשפתו, כן? כלומר האות ה' כבר עוסקת באשפה של החיצים, כן? זה מעבר מאות לאות. כן, לא הבנתי. המעבר מאות לאות די עוצר את הנושא. הוא נשמע שעוצר את הנושא. או להפך. או להפך, כן? או שים לב, למשל, לסוף וב, האומר עבד נצחי ותאכלתי מאדוני, ואז הוא פונה לשם, זכור אני ומרודי לעניו הראש. כלומר, הטענה שאני ארצה לטעון, שמבחינה סגנונית, הסוף האות הקודמת, היא מהווה הקדמה ל... אות הבאה, כן? כלומר, זה לא רק איזשהו תיאור חוויות או תיאור מצוקות קשה, אלא זכור סוף האות הקודמת מהווה פתיחה לעניין הבא. אז כן, אם נסכם מה למדנו משש הפסוקים הראשונים, שש הפסוקים הראשונים של פרק ג' מציגים לנו את החוויות המאוד מאוד קשות, הייאוש מוחלט. של הכותב שלהם, מנותקות כרגע מהקשר של זמן, מהקשר של מקום, מהקשר של סיבה, מהקשר של רקע, כל הדברים האלה כלל וכלל לא נמצאים פה, אלא זה פותח או מתמקד באותו ייאוש קיומי פנימי עמוק שהמשורר נמצא בו, שהמחבר נמצא בו, כאשר כל התחומים שבהם אדם יכול לסבול, בדידות, ייסורים גופניים, אטימות, בוז, נתק מריבונו של עולם, כל הדברים האלה, והתחושה, אם באמת הכתובת היא הקדוש ברוך הוא, העוד יותר קשה, שאנחנו מכירים אותה מאיוב, שבה מתאר המחבר את העובדה שהוא הפך להיות המטרה לחץ, שהוא הפך להיות האויב כביכול של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא שולח אליו, את החיצים, העובדה שהקדוש ברוך הוא עורב לו, העובדה שהקדוש ברוך הוא מסביע אותו מרורים, מסתכמת בחצי הראשון של הזה, ותזנח משלום נפשי נשיתי טובה, ואומר, עבד נצחי ותאכלתי מאדוני. זאת אומרת, אין שום סיכוי, אין שום אור בקצה המנהרה, אין למה לצפות, אין למי להתפלל, אין תקווה, כל הדרכים וכל השערים נעולות. מתי זה נאמר? על רקע מה זה נאמר? האם ירמיהו כותב את זה? האם הוא כותב את זה כאשר עם ישראל זרק אותו לבית הכלא ברצון להרוג אותו בגלל שהוא פרק כבב בירמיהו בגלל שישים אותו בנבואת שקר? האם זה תחושה פנימית? זאת אומרת, האם בעיקר מה שלא ברור לנו כאן היא האם אלו דימויים או שהם גם משקפים איזושהי מציאות אמיתית? כן, כלומר, איזושהי מציאות ריאלית, או שזה יותר
דברים שפונים לתוך התחושות הפנימיות העמוקות של המשורר, עוד פעם, של המחבר, אין לנו שום יכולת לדעת שום דבר עדיין בתחומים האלה. זאת הפתיחה. אבל הפתיחה הזאת מובילה אותו כן לפנות אל הקדוש ברוך הוא, וכן לפנות אל האופטימיות ואל האופק ואל הדברים שכן יכולים להיפתח. כן? פרק פסוק י"ט, זכור עוני ומרודי לעניו הראש, זכור תזכור ותשוח עלי נפשי, זאת על השיב ליבי על כן אוכיל, חסדי אדוני כי לא תמנו כי לא חלו רחמיו, חדשים לבקרים רבה אמונותיך, חלקי אדוני אמרה נפשי על כן אוכילו, טוב אדוני לקוביו לנפש תדרשנו, טוב ויחיל ודומם לתשועת אדוני, טוב לגבר כי יישא עול בנעוריו, יושב בדד וידום כי נטל עליו, ייתן באפר פיו אולי יש תקווה, ייתן למכהו לחי ישבע וחרפה, כי לא יזנח לעולם אדוני כי אם הוגה וריחם כרוב רחסדיו, כי לא ינה מליבו ויגה בני איש, לדכא תחת רגליו כל אסירי הארץ, לעטות משפט גבר נגד פני העליון, לעוות אדם בריבו אדוני לא ראה, מי זה אמר ותהי אדוני לא ציווה, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב, מה יתאונן אדם חי גבר על חטאו. כן, אני כרגע עוצר לזה, אני לא בטוח שאני עוצר במקום הנכון, זה לא, כפי שאמרתי מקודם, זה לא בדיוק מתמטי, אבל אתם מבינים מה קרה בפסוקים הבאים. בפסוקים הבאים, בעצם, שבעזרת השם נעסוק בהם מחר, בפסוקים הבאים אומר המחבר, למרות כל תחושת הייאוש, למרות סתם תפילתי, למרות התחושה שהקדוש ברוך הוא, למרות התחושה של עבד נצחי ותוכלתי מהשם, על אף כל הדברים האלה, יש מה לפנות לריבונו של עולם. כלומר, כעומק הייאוש, הנפילה, המאסר, הכאב, הדבר הנורא שעובר על המחבר, כך זרזיף התקווה, או כך אפשרויות התקווה, והעובדה שהקדוש ברוך הוא פועל בסופו של דבר, אם אני מחפש פסוק אחד, חסדי השם לא כאילותמנו כאילו חלו רחמיו. זאת אומרת, יש שפה אחרת שבה אנחנו פונים ושבה אנחנו פוגשים את ריבונו של עולם. יש שפה אחרת. לא רק שפת הדין, חרון האף, הסתר הפנים, הכאב הנורא של תחושה שהקדוש ברוך הוא הפך אותנו כמטרה לחץ, אלא שפה של רחמים, של אופק, של אמונה אמיתית של כי לא יזנח לעולם השם. כן? כי לא יזנח לעולם השם, והוא לא עינה מליבו ויגה בני איש. זאת אומרת, המחבר נותן לעצמו דין או אופק, נותן לעצמו שפה אחרת של פנייה לקדוש ברוך הוא. וזה מעבר מאוד בולט ממה שהיה כתוב עד סוף האות וו לתחילת פסוק זין. כן? אמר, לא פסוק זין, לתחילת האות זין. מתחילת האות זין מדבר המחבר על האופק, על התקווה, וכמובן על מה זה מחייב את האדם. על מה זה מחייב את האדם. כלומר, אם אתה רוצה לצפות לאותה ישועה, לאותה גאולה, אז יישב בדד וידום. כלומר, כל מיני דברים שאנחנו צריכים לראות, נצטרך לראות בהמשך. אבל המעבר הוא מאוד חד, כלומר, ההיסטוריה, זה מה שהדגשתי מקודם, העבר שהמחבר מדבר עליו, שהוא ייאוש מוחלט, מפנה את מקומו להכרה העמוקה מאוד בהווה, שהאופק קיים, שהאפשרויות עדיין פתוחות, שהכל זה, אבל כל זה אנחנו בעזרת השם נראה מחר.